עוד הכניסה. יש נשק? לא צריך. תסתכל. אל תראה פה! לא התכוונתי לכלום. אתה בסדר? בסדר. תעשה את זה שוב, טוב? הכל בסדר. כסף עכשיו. יתפסו אותך, אתה יודע. עכשיו. את כל הכסף. זה מה שיש. אני לא מפחדת ממך. את הכסף! תיקח את השעון, הוא שווה 2,000 שקל. תודה.